אני ככה תוהה עם ההגדרה התיישבות, ועכשיו שירדה ישראלית, כוללת למעשה גם את הפלסטינים שנמצאים ביהודה ושומרון. וצריך לומר שהחוק הזה שהוא לראשונה מכיל, ולמעשה זה סיפוח דה פקטו, את החקיקה של הכנסת על שטחי יהודה ושומרון, מה שלא היה בעבר, אז למעשה הוא גם באופן אוטומטי מכיל גם את ההתיישבות הפלסטינית. עכשיו, מאחר שמדובר, ואני קראתי בחוק, מדובר גם בהיסטוריה מאוד רחוקה, אז אני תוהה האם החוק גם מגן על כל אותם נקודות פלסטיניות שהוקמו במהלך כל השנים, וזה אומר שכפי שאנחנו יודעים כולנו, המינהל האזרחי הרי מוציא כל יום צווי פינוי, צווי הריסה וכולי וכיוצא בזה לעשרות אם לא מאות, אולי אפילו יותר, נקודות של פלסטינים. ואני מניח שזה חייב להיות שווה, זאת אומרת אין הרי הבדל בין קרוון, כפי שנאמר פה על ידי היועץ המשפטי, לבין קולט שמש שהוצב באיזושהי עמדה. ולכן אני ככה תוהה אם יכול להיות מצב שאולי כדאי שנקבל מהמנהל האזרחי, שהוועדה תבקש מהמנהל האזרחי רשימה של כל הצווים שהוצאו כנגד כל הפלסטינאים שנמצאים בכל האזורים, ולעיין אותם ממש כפי שהחוק הזה מציע. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לדבר על הגדרת תום הלב. הגדרת תום הלב היא קצת עמומה, כי כל משפטן יודע שכשאתה נכנס לבית משפט, תום הלב זה עצם זה שאומרים שאולי היה ספק, זה כבר לא נכנס לתום הלב. ולכן נדמה לי, וכאן אני מציע, ואני באמת לא ציני, אני באמת אמיתי, אני לא מנסה להתחכם, אבל נדמה לי שהמטרת החוק היא בעצם, וצריך, ככה אני רואה את זה בעיניי, היא גאולת ארץ ישראל. בסופו של יום, זאת המטרה. יכול להיות שאני טועה, אבל ככה גם כתוב. ולכן יכול להיות שכדי להקל על העניינים ולהסביר לכולנו מה עומד מאחורי הדברים, יכול להיות שצריך לכתוב שתהיה זו הגנה טובה, הגנה טובה, בתום הלב, אם אותו אדם שנכנס, אותו מתנחל, אותו מתיישב, זה לא משנה, הוא דוגל בתפיסת עולם של ארץ ישראל למען עם ישראל בשם תורת ישראל. ואז בעצם, תפיסת העולם שלו היא כזאת, שזה שלנו מלכתחילה. ואז תום הלב מובנה אינהרנטית בתוך הגישה שלו, כי אחרת זה לא היה עובר. רעיון לא רע. טוב, תודה רבה. רעיון לא רע, אני מפתיע לשקול אותו. אתה כבר שקלת את זה וזה ברור שקלת את זה. כן, בבקשה. נשתדל בשלוש דקות. בוקר טוב.